לחיי העם הזה, העם הזה, העם הזה, וכמה טוב שהוא כזה, הוא כזה, כן, אני מדברת אל כולכם. זמנים לא פשוטים, אני יודעת שקשה. מבחינתי, הכי קשה לי לא להתחבק ולהתנשק, גם עם הנכדים שלי וגם עם כולכם. ככה סתם, בפארק, בהליכה בים, אני אוהבת את זה, אני זקוקה לזה, זה ב-DNA שלי. קשה לי לראות שסגור, קשה לי לא להופיע כל ערב, קשה לי לא להצחיק, אני כל כך אוהבת את זה. אבל זה מה שנקרא זמן חירום, זה מה שנקרא עורף חזק, זה מה שנקרא אחריות ציבורית. לי ולכם, אנחנו כולנו עכשיו חלק מהמאבק הגדול הזה. זה כל כך מוזר לי שכל השנים אני שומרת על הנכדים שלי ופתאום עכשיו הם צריכים לשמור עליי. אבל זהו, זה מה שנקרא אהבה, חברות, הדדיות, קרבה. זה ייגמר, חברים. עמדנו בהכל, ונעמוד גם בזה, זה עם חזק ונהדר. ואני מחכה לכם, הכל יחזור ונהיה מאוחדים יותר, אוהבים יותר, נהדרים יותר, בעזרת השם. כן, שמתי את השלט הזה, אבל אני נוגעת בכל אחד ואחד, וכל אחד מכם נוגע כאן לליבי.